תקיפות, והיציאה ששמענו עכשיו הלכה לסדרות. לסדרות, הנה אנחנו רואים את התיירותים מולנו, שוקי יתראה להם את זה. אנחנו גם שומעים צבע אדום אצלנו, ניכנס כאן למיגונית. אנחנו רואים בשידור חי אזעקות. בואו חברים, בואו תיכנסו למיגונית. אלמוג בוקר נכנס למיגונית. אנחנו רואים את התיירותים האלה ממש מעל הראש שלנו.